שלום חברים יקרים, שמי אריאל עדי, ואני רוצה להציג לכם את עצמי ואת מה שעברתי לפני כ10 שנים. לפני כ10 שנים לערך עברתי ניתוח באחד מהבתי חולים הגדולים בארץ. הניתוח נקרא ניתוח פס. זה ניתוח שכלל בתוכו 3 דברים: כפתור באוזן שמאל, הקטנה של השקדים, והאף אוזן גרון שהוא המנתח הוא טען, תקשיב אריאל, יש לך דום נשימה בשינה, כנראה שאתה מחיצות האף שלך הן עקומות, ואנחנו צריכים ליישר לך את מחיצות האף, לגוע לך במחיצות האף. פה יש את מחיצות האף, הוא טען שמחיצות האף הן עקומות, כנראה שהן הולכות לאיזה צד, וצריכים ליישר לך את מחיצות האף. למרות שטענתי לו שאני לוקח אוויר דרך הפה, ומוציא אוויר דרך הפה. באף אני כלל לא משתמש, גם היותי ילד קטן, באף אני משתמש אך ורק להערכה של דברים בלבד. בקיצור, נכנסתי לניתוח, 14 יום אחרי שסיימתי את הניתוח, התחילו לאט לאט להיות לי כאבים חזקים מאוד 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 בפנים. כל האזור הזה, כאבי תופת. כל האזור הזה, הנה אני מסמן לכם אותו, כאבי תופת בפנים. מה זה כאבי תופת? תחשבו שיש כלב אמסטף, שלא אכל במשך שבוע, שמים אותו בכלוב, והנה משחררים אותו ושמים לו איזה חתיכה של בשר. אתם מתארים לעצמכם איך הוא רץ את החתיכה ואיזה ביס הוא נותן לה, זה הביס. תחשבו שכלב אמסטף נותן לך ביס לתוך הפנים. חייתי במשך 7 שנים, עם כאבי תופת בפנים. בהתחלה הייתי הולך לקופת חולים כללית, אני בקופת חולים כללית, הלכתי לרופאת משפחה, לרופא משפחה, שכמובן לא ידעו מה לעשות הרופא משפחה, הוא הפנה אותי לאף אוזן גרון, גם אף אוזן גרון לא ידע מה לעשות, שלח אותי לצילומים, אמרו לי שהכל בסדר, חזרתי למנתח בבית חולים שעברתי את הניתוח, הוא גם אמר לי, תראה אדוני, לכאורה הכל בסדר, אני לא רואה שום דבר, ושום דבר לא עזר לי. בינתיים אני נמצא עם משפחה, עם ילדים, אני לא יכול לפרנס, אני לא יכול לעבוד, אתה רק עסוק כל היום באיך לרפות את עצמך. ראיתי שהרפואה הזוטרית של הקופת חולים והרופאים לא עוזרים, אז מה שנקרא לקחתי את הרופאים היותר תותחים שנמצאים במשק. זה אומר שאתה נכנס למנהל מחלקת אף אוזן גרון לצורך העניין של בלינסון, פרופסור גידי בחר, ואתה משלם לו 1,500 שקל על ביקור, והוא שלח אותך לקולגה שלו מתל השומר, למחלקת נוירולוגיה, וזה שולח אותך למחלקת אלרגיה ואימונולוגיה, כי אולי זה אלרגיה, אומרים שזה פנים, אז אם זה פנים, יכול להיות שזה אלרגיה, יכול להיות שזה אף אוזן גרון, יכול להיות שזה עיניים. אחד שולח אותך לשני, אחד שולח אותי לשני, וככה אני מסתובב בעולם במשך 7 שנים, שאף אחד לא יודע מה יש לי. אף אחד לא מצליח לרפות אותי, ואף אחד לא יודע מה יש לי. בחלק הבא, אני אספר לכם איך אני הצלחתי לרפות את עצמי אחרי 7 שנים, ומה אני עשיתי, ומה השיטה שאני פיתחתי. להתראות לכם חברים, שלום.